אז איך נדע שהגיע הזמן שצריך לחדש את ה-UX ואין מה לעשות, צריך לחשוב על זה. יש לכם מוצר, הוא כבר נמצא בשוק כמה זמן, יש משתמשים, זה מכניס כסף, הכל בסדר. ואתם כל פעם מוצאים דברים אחרים שהמשתמשים מבקשים, הלקוחות שלכם רוצים להכניס פיצ'ר כזה או אחר. ויש נקודה שבה צריך לתעדף שינוי של ה-UI. צריך לבוא ולהכניס בתוך הרשימה שלכם, באופק העסקי שלכם, איך בדיוק הדבר הזה קורה ואיך תחליטו מתי זה צריך לקרות. אז הנה כמה תמרורי אזהרה שיכולים להוביל אתכם למסקנה שעכשיו זה הזמן לעשות את תהליך ה-UX ולשפר אותו. אחד הדברים החשובים ביותר שאפשר לאסוף בתוך ארגון זה מידע מהמשתמשים, פידבקים ממשתמשים. אם המשתמשים שלכם לא מרוצים, הם לא שבעי רצון, הם מתקשרים הרבה לתמיכה, הם מתלוננים, הם משווים את זה למתחרים ואומרים שלמתחרים יש ממשק יותר טוב, הם מתגעגעים אולי למערכת שהם השתמשו בה, או שיש להם הרבה הערות על הממשק משתמש, זה זמן לבוא ולבחון טוב מאוד האם צריך עכשיו לשנות אותו. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון בהחלטה הזאת, אם להתחיל לשנות את הממשק, שזה כמובן גורר ריסורסים נכבדים, זה לקחת בחשבון את התחרות שלכם בשוק. יש מוצרים שהם ותיקים והלקוחות נאמנים אליהם והאינטגרציה איתם מאוד מאוד מסובכת, ואז הם ככה נחים על זרי הדפנה ואומרים, אנחנו לא צריכים בכלל להתייחס לזה, ויש מוצרים שיכולים להרשות לעצמם עד שמגיע המתחרה. כשיש מתחרה מאוד רציני, שכתב מוצר חדשני, עם קוד חדשני ו-UI חדשני, והוא מהווה תחרות שמתחילת יותר ויותר רצינית בפגישות מחירה, או שבפגישות מחירה הלקוחות מעלים את זה ואומרים, יש כאן מתחרה, תראו איזה יפה הוא, תראו איך הממשק שלו יפה, תראו איך אנשים התלהבו מהממשק שלו, זה משהו שצריך לקחת בחשבון, ואי אפשר להתעלם מזה. זה אומר שאפילו אם עכשיו אתם לא מרגישים את זה, באיזשהו שלב זה ינגוס ברווחים שלכם. עוד דבר שמאוד חשוב שתעשו מול המתחרים, זה כל הזמן לבדוק את חוויית המשתמש של המתחרים. למדוד אותה, לבדוק אותה, לראות איזה פיצ'רים הם יעשו ואיך הם עשו אותם, ואם תגיעו למסקנה שאחרי שבדקתם את המתחרים, יש לכם ציון נמוך בהרבה בחוויית המשתמש מהם, זה אומר שאתם צריכים לקחת את זה לתשומת לבכם. עוד דבר שיכול להוביל אתכם למסקנה שזה הזמן לעשות את השיפור של חוויית המשתמש שלכם, זה כי אתם הולכים לכתוב מחדש את שכבת ה-UI של האפליקציה שלכם. אם אתם הולכים לעשות תהליך שהוא בדרך כלל לוקח זמן ומשאבים, יהיה נכון לכם לא לקחת את החוויה הקיימת, לא לקחת את הממשק המיושן שלכם לפני כמה שנים ולהעתיק אותו לטכנולוגיה חדשה, ולא חשוב אם זה ווב או מובייל או מה שזה בחרתם עכשיו לכתוב. כדאי לכם לצורך העניין לנצל את הפאוזה הזאת ולעשות את חוויית המשתמש טובה יותר, מוצלחת יותר, מוכרת יותר וכלי מאוד מאוד חשוב בשבילכם כחברה להתקדם. אם המוצר שלכם קיים כבר כמה וכמה שנים, מה שקרה לאורך השנים האלה זה שהיה איזשהו קונספט יותר מוצלח, פחות מוצלח, וכל פיצ'ר נוסף, כל יכולת נוספת של המערכת התווספה אליו בצורה של תלאים. ואז תהליך העבודה הוא מאוד מפורק ומאוד לא מוצלח, כי כשהתחילו לכתוב את התוכנה לא ידעו את סך היכולות ולא ידעו את סך התהליכים, ולא לקחו אותם בחשבון. ועכשיו כשיש מוצר שהוא קצת יותר בשל, הוא פחות מוצלח ברמת חוויית המשתמש, כי תהליכי העבודה מאוד קטועים, הם פחות מוצלחים, פחות זורמים ופחות פשוטים לשימוש, וזה הזמן הנכון לעשות את זה יותר טוב. עוד דבר שיכול להוביל אתכם לפעמים להחלטה שצריך לשנות את ה-UI, זה אם אתם משנים את ה-Backend, את המנוע של האפליקציה שלכם, וזה אך ורק במקרה ויש שינוי מהותי במה שהאפליקציה עושה. אם אתם מוסיפים משהו שלא משפיע על המשתמשים בצורה מאוד מהותית, או לא משנה את החוויה שלהם בצורה משמעותית, אין מקום לדבר על שכבת ה-UI כשעושים שינוי במנוע. אבל אם אתם מוסיפים יכולת שמשנה את האפליקציה כולה, זה זמן מאוד נכון לבוא ולשקול בדיוק איך תהליכי העבודה האלה יעשו. ונגיד והחלטתם לשנות, אתם צריכים להחליט עד כמה לשנות ועד כמה עמוק התהליך הזה יהיה. אתם יכולים להחליט שהוא יהיה שטחי, איזשהו פייסליפט לעיצוב גרפי שונה בלבד, ואתם יכולים להגיד, אנחנו לוקחים את כל תהליכי העבודה, מסדרים ומארגנים אותם, והלוגיקה צריכה להיות יותר זורמת ופשוטה למשתמש. התהליך הזה לפעמים לוקח יותר זמן, לא תמיד, לפעמים הוא לוקח יותר זמן, והוא יותר מעמיק, הוא ייתן יותר ערך למשתמשים שלכם, הוא ייתן יותר ערך לחוויית המשתמש שלכם בצורה כללית, אבל הוא דורש יותר משאבים. איך תחליטו בין שניהם? פייסליפט גרפי בלבד יש לו ערך מאוד גבוה ברמה השיווקית, והלקוחות מאוד מרוצים שזה משהו חדש ונראה פרש. הוא לא יוכל לפתור בעיות בשימושיות, הוא לא יוכל לפתור לאנשים שמסתבכים בשימוש, זה לא יפתור להם שזה בצבעים אחרים. אם יש לכם משהו שאתם מקבלים המון פידבקים מהמשתמשים שהם מסתבכים וקשה להם, והם לא מבינים איך לעשות את הדברים, זה מאוד נכון להתחיל את התהליך מאיזשהו ניתוח לוגי, להבין מה תהליכי העבודה, לעשות עבודת UX מההתחלה ועד הסוף, ורק אחרי זה להגיע לעיצוב הגרפי. לסיכום, חשוב לי להגיד לכם
שכשאתם מתעדפים את כל מה שאתם רוצים להכניס לגרסה הבאה, אתם חייבים לקחת בחשבון גם את ה-UX ככלי מאוד חשוב למשתמשים שלכם, וליכולות המחירה שלכם, ולהצלחה של המוצר שלכם. אתם מוזמנים לראות סרטונים נוספים שלי עם טיפים ועצות, לחוות דעה ולשתף. אני מאוד אשמח לשמוע מה יש לכם להגיד. בברכת UX טוב ממני. מקווים שנהנתם. אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-wizardui.com ולעשות סאבסקרייב, ליהנות גם מהסרטונים הבאים שלנו. ביי.